כן, מה אתה שואל על רבי נחמן, איזה שאלה שלך? טוב, על עניין מסוים, על מסוים, הוא אומר, עיקר הדבר זה, עיקר העניין הזה ככה, ככה. רבי נחמן, אני אומר, ועיקר התיקון שאדם מתקן בשבת הוא על ידי האמונה. אתה אומר, מה העיקר? תחליט, מה האמת? זה האמונה. תגיד, התיקון שאדם מתקן בשבת זה רק על ידי האמונה. למה הוא אומר העיקר? או האמונה, התיקון שאני אומר האמונה. זה האמונה. אני מבין שיש עוד משהו גם. נכון, נכון, נכון. עכשיו, השאלה נשאלת היא, שאני שאלתי אותך כתשובה, אם רבי נחמן היה אומר, נגיד, התיקון שאדם מתקן בשבת הוא רק על ידי האמונה. בעצם מה הוא היה עושה? הוא אומר לך, מה שמחויב זה המהות, כל השאר לא מעניין, הצורה לא מעניינת. עכשיו, השאלה היא, האם אתה היית מאמין לו? נגיד שמישהו אומר לך, הכי חשוב זה ככה וככה. אתה אומר, למה אמר לי זה הכי חשוב? למה הוא אמר לי שרק זה? ואז אני שואל אותך, נגיד שהוא אומר לך רק זה, היית מקשיב לו? או שהיית אומר, עזוב, עזוב, הוא כופר, הוא אתאיסט, הוא... אם רבי נחמן לוקח את המצוות, הוא אומר, אתה יודע, מצוות השבת היא מצוות האמונה, זה מצוות האמונה, זה, אז אתה אומר, אז הוא כופר, הוא מוציא דברים מהקשרם, הוא לא יבין, אז הוא אומר לך, לא, עיקר הדבר זה האמונה, אז אתה אומר, עיקר, עיקר פירושו, כן, מה אתה חושב, שצריך גם לשמור? אין בעיה, תשמור, אבל העיקר תתמקד שם, אתה מבין? אם הוא אומר רק זה, אומרים, הוא כופר, הוא שולל את התורה. הוא אומר, אין בעיה, אתה רוצה להיות הינדיק, אתה רוצה להיות תרנגול הודו, בסדר, אבל גם תאכל בצלחת. מכיר את הסיפור על ההינדיק, נכון? על הבן מלך שחשב שהוא תרנגול, אז מה הוא אמר לו? אמר לו, אתה לא תרנגול? אמר לו, אין בעיה, אתה תרנגול, בסדר, אבל גם תהיה בן אדם. אם רבי נחמן אמר לו, תקשיב, זה מיותר מה שאתה עושה, מה שחשוב זה רק משהו אחר, אומרים לו, אתה כופר. אז הוא אמר, אתה יודע, העיקר זה ככה. זאת אומרת, תעשה את הדבר, אבל זה העיקר. אני אגיד למה אני חושב שזה לא מסביר את כל המקרים שרבי נחמן כותב. בעיניך. בעיניי. כן. כי יש מקרים שזה לא קשור, כאילו אני אגיד את הדתי או משהו, או דתי לא היה חושב, או לא היה חושד בו חשדות כאלו, מה קודם. מה האמת? זה לא דברים של... מה האמת? סביר לך, מה האמת? אתה אומר כן, אבל לפעמים רבי נחמן אומר העיקר, גם על דברים שלהם איזה משמעות דתית שהוא כאילו, אבל מה האמת? שגם כבן אדם לא היית מאמין לו. אם רבי נחמן אומר לך, הכל תלוי ב. דרך אגב, יש מקרים בליקוטי מוהר"ן שכתוב הכל תלוי ב. נכון. אפילו אם הוא כותב העיקר. נכון. למה הוא כותב העיקר? כי אפילו כבן אדם, אני לא אגיד לך רק משהו, אתה תעשה. רק זה מסירות נפש. תבין, רק זה מסירות נפש. גם זה לא מסירות נפש. רבי נחמן בעיקרון כמודל, העדיף לא להגיד לך לעשות מסירות נפש. כמודל, כתפיסה, רבי נחמן אמר, כל פעם שנגיע למקום של מסירות נפש, אני אגיד לך לא לעשות. אם תרצה, תבחר אתה לעשות, אני לא אגיד לך לעשות. למה ככה? מסיבות כאלה ואחרות. עכשיו, אם רבי נחמן אומר, העיקר הוא, או לא העיקר, הדבר היחיד הוא, אז הוא בעצם דוחף אותך למסירות נפש. אז הוא אומר, לא, זה העיקר. ואתה תבחר אם אתה רוצה להתמקד רק בעיקר, גם בעיקר. זה היבט אחד. היבט נוסף, הסיבה שרבי נחמן אמר העיקר, זה כי מצד אמת שום דבר לא מחויב. אתה יכול להגיד שגם מה שהוא אמר העיקר, זה לא נכון. אולי ההפך של זה, זה העיקר. כי גם כשרבי נחמן אומר על משהו, זה הדבר היחיד החשוב, מה האמת שזה הדבר היחיד החשוב? או שמה שחשוב זה שתעשה את זה באמת. זאת אומרת, גם תעשה את ההפך וזה יהיה באמת, זה יהיה טוב באותו מידה. אתה הבנת מה אמרתי? כן. לכן גם כשהוא אומר לך רק, זה לא רע באמת רק. כי המהות של הדבר היא מחויבת, לא הדבר הספציפי. נגיד שרבי נחמן הכי חשוב זה להיצמד לאמת. באמת זה הכי חשוב. זה לא הכי חשוב. מה שחשוב זה שתראה שאין הבדל בין אמת לשקר, אבל אין לזה משמעות, הוא צריך להיצמד לאמת. אבל אם תיצמד רק לשקר, זה טוב אותו מידה. לכן, אומר העיקר. טוב, קיבלת תשובה? כן. אוקיי. אתה הבנת? אתה הבנת, אדוני?